מכבי חיפה, בירוק, הנקינס מול גרנט, לכדור הראשון כאן בבית מכבי, והוא יהיה אצל אפשו. אנדרו, זה היה מצוין במשחק האחרון בניצחון על הפועל באר שבע. נוריד את זה לגרנט, מתחת עשה לשניים קלות. נצא להרים להנקינס, זו עזרה טובה של סורקין. עכשיו אנדרוז אחד על אחד מול מונרו, אנדרוז לוקח אותו לסל והנקינס מגיע לחסום את זה. מעל הנקינס, לא נכנס, ריבאונד של מונרו. המילטון, ייקח את זה ביד שמאל ימינה ועוצר לזריקה. הוא לא צריך למסור במצבים האלה. מבודדים אותו, עם קופץ, המילטון מקבל חזרה בדאבל פאס הזה עם דריל מונרו. הוא יותר סיומת, וגם אנדרוז מקודם וגם עכשיו ספידי ספיד לא יצטרכו להיכנס ולהוביל את העסק, ולעומת זאת ראשון תוך 6-8 שניות. זהו, המילטון מחליק שם, אחד קו הבסיס, המילטון! איזה מהלך נהדר שלו. 19-10, זכותה של ראשון לציון, הנקינס עם הטנק הקל הזה נשאר שם לבד. ואחר את זה שואל ישראל, למה נאום דוברת עדיין? כן, לא, אולי אנחנו לא יודעים. הנה אנדרוז עם סל בעבירה. דבר הזה בהתקפה של ראשון. אחד שאתה משחק עכשיו עם הנקינס ועם מונרו. אפשו, הדוברת, צ'קה. שק גדולה של רג'י אפשו. נזכיר ביחד. ספיק, מוריד את זה לגרנט שמניח את השתיים. עבודה מצוינת של ג'ראי גרנט עד כה עם כל חסימה. הנקינס. זה רחוק מהסל עבורו טיפה, יש לו את זריקת הדבר הזה. אני ביקש כאן אחד על אחד לאפשו, קל בהמילטון על כמה בסיס, הוא רוצה לקבל, לא מצליח, ואפשו! איפה הייתה העזרה של ראשון לציון במקרה הזה? כן. נביא את זה לוורקמן, בצד השני. וורקמן על הריסון, וורקמן! היה להיות עיניים ולקרוא מצבים, לקרוא את ההגנה. רייזר, הנה מונרו. כן, נותן לך דוגמה קלאסית. חיפה באזורית. הריסון, קח את זה לסל. מזיזים לנו את גרנט. ומוסיף עוד שתיים למעלה. בספי שמש, ומאבד את האופציה לזרות. נראה אותו מול המילטון. לא, זה לא יעבוד ככה. עכשיו, שלושה על אחד, והריסון מתאים השניים. אפשו, קח את זה לבד, אפשו על הנקינס, אפשו! פסק זמן, גאיגודיוס לבקש. הוא שלם איתון, שהוא רוקד לפעמים על המגרש, אבל אתה יודע, רוקד לפעמים לא קצת בקלילות דעת. ושני עיבודים שלו גרמו לחיפה טיפה לרוץ, הפאול הבלתי ספורטיבי הזה של הנקינס קצת עצר את ראשון. אתה צריכה לנסות ולקצץ את הפעם כמה שיכול לעצור ברבע השלישי. אנדרוז בורח שם בדלת האחורית, יופי של מסירה של וורקו הצל בעבירה של אנדרוז. בחיפה, לאורך השנים, קבוצה שלא מבטל. כן, ראית את זה גם השבוע בבאר שבע, לא מעט פעמים. אבל פה האזורית קצת יצרה את ראשון. נמוך מדי. בוא נראה את המילטון עכשיו. המילטון נעצר על ידי מור ומאבד את הכדור. לא יאמן. הוא יורד לחמטן עכשיו. הריסון. כן, כמו פנימה. הריסון! זה האיש. לא הבנת. עכשיו ראשון עם 5-4, מונרו מצטרף בטריילר, מסירה מהירה להריסון בפינה. עוד שלושה, עוד אסיסט של מונרו. זה תעלה, אבל קודם כל התקפת מעבר הזאת, בוסקר כבר עם 25 נקודות. אפשו, עם הכנס. וואו. אריאל, שוב תשמע. הם הרבה זמן. 7 שניות, נותרו לו, תשמן מול אפשו, תשמן עם השלשה הזאת! הוא נזכר בפלייאוף של... תשמן להנקין, ביא על הרחבה. כדור גדול, כדור גדול של תשמן, בדיוק במקום הנכון. רבע מצוין של נמרוד תשמן. בואו נוותר על הזריקה ונאבד את הכדור. הריסון על אנדרוז במעבר, הריסון. שום בעיה איתו. נועל, אבל אין סבית מסירה טובה אליו, ולכן הוא צריך לברוח. אריאל, חשה מהירה, בוח! חצי הקריירה שלו בישראל עומד ל-34 מימיו בגלבוע גליל. וורקמן לוקח את מונרו, מקפיץ אותו! סל, לא שתיים, יש גם עבירה.
רבע הגמר תחת את הפלייאוף ביד ורגל ימין עם ניצחון קליל, אפשר לומר? אפשר לומר. לא התקשתה פה למעט...